מה הוא יחשוב עליי? מה היא תגיד לי? איך הם יגיבו? מה יקרה? הוא בטח יצחק עליי, היא תגיד את הפרייר, הם ילעגו לי. אבל זה לא משנה, אני בוחר בישוע, פה יש לי חיי נצח, אני נותן את חיי למען האמת. אכן הוא הדרך, אכן הוא המלך, הוא המשיח, הוא האמת. אכן הוא הדרך, אכן הוא המלך, הוא המשיח, הוא האמת. גם ישוע סבל, גם לא לגור, נבזב החדל אישים, לא תואר לו ולא אדר. הסתירו פנים ממנו, הם לא קיבלו אותו, לא האמינו. אבל זה לא משנה, כי אני בוחר בישוע, בו יש לי חיי נצח, אני נותן את חיי למען האמת. אכן הוא הדרך, אכן הוא המלך, הוא המשיח, הוא האמת. אכן הוא הדרך, אכן הוא המלך, הוא המשיח, הוא האמת. בישוע, בו יש לי חיי נצח, אני נותן את חיי למען האמת. אכן הוא הדרך, אכן הוא המלך, הוא המשיח, הוא האמת. אני בוחר בישוע, בו יש לי חיי נצח, אני נותן את חיי. הוא האמת. אכן הוא הדרך, אכן הוא המלך, הוא המשיח, הוא האמת.